טוב, ילדים מתוקים וצדיקים, למה אני רוצה לספר לכם סיפור שמופיע בירושלמי בפאה, פרק א', ובקידושים בל"א עמוד ב'. לפני שנים רבות חי צדיק וקדוש, תמיד חכם עצום, שלמד את כל התורה כולה. היו לנו הרבה תלמידים, הרבה שמשים, היו משמשים אותו, אנשים... צדיקים, יש להם שמשים שעוזרים להם. לוקחים אותם לכל מיני מקומות. וכולם אהבו אותו וכיבדו אותו מאוד. רבי טרפונה הייתה עם הזכנה מאוד מאוד מבוגרת, חש, חלשה וחולה. ולא היה לו לא לא כוח אפילו לעלות למיטה. רבותיי, רבי טרפונה יכול להגיד לכמה תלמידים שלו, או לנשים של התלמידים שלו, לכו תעלו אותה למיטה, ותורידו אותה למיטה, מהמיטה, ותטיילו איתה. לא, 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 לא. רבי טרפון, רבותיי, היה בעצמו מטפל באמא שלו. כשאימא שלו הייתה רוצה לעלות למיטה, היא לא יכלה, זה היה מאוד קשה לה. הוא היה מתכופף, והיא הייתה עולה על הגב שלו, והייתה עולה למיטה. הוא היה אותה, ומנשק את ידה, ואומר, אמא תהיי בריאה. ולאחר מכן, כשהיא הייתה רוצה לרדת, היא... הוא היה מתכופף עוד פעם והיא הייתה יורדת על הגב שלו וככה אתם יודעים מי זה היה, הוא היה כמו אבא סאלי, הוא היה כמו הרב עדי יוסף ככה הוא עשה כל יום, כל יום היה מבשל לה ועושה לה והכל הוא היה עושה בשבילה פעם אחת אמא שלו הרגישה קצת טוב והיא הרגישה שהוטב מצבה היא קראה לרבי טרפון ואמרה לו בני היקר, בני בני הצדיק, האם אתה יכול לקחת אותי לטייל קצת בחוץ? שמח רבי טרפון, עוד ביום השבת, ברוך השם, למה לא? לקח אותה לטיול, לחצר, על הפרחים, גינה, לאשמת האוויר הטוב, לא רק בבית. התחממה קצת לאור השמש, היה לה מאוד נחמד. באמצע ההליכה נקרא לה הסנדל. ובשבת אי אפשר לתקן את, הסרד... את הסנדל. מה יעשה? היא נשארה עומדת ברגל אחת יחפה. ראה רבי טרפון ונבהל מאוד. הרי בנה ש... מה נעשה? אי אפשר לתקן, כמו שאמרתי. זה שבת. איך תחזור עימה הביתה? ולהרים אותה? היא מאוד כבדה, איך הוא ירים אותה? מה יעשה? היא גם זקנה הסק... וגם חלשה, ועלולה להצטנן על האדמה. הקרה יכולה, יכולה להיות... מה עשה רבי טרפון? שם את שתי כפות ידה, את שני הכפות הידיים שלו, תחת הרגליים שלה, ואמר לה ללכת לאט לאט. עד שהגיעה לבית, ואז הוא עוד פעם נשכב, והיא עלתה על המיטה ושכבה. אחר כמה ימים, רבי טרפון חלה. נהיה חולה. באו חכמים לבקר אותו. אמרה לו, אמו הזקנה, תתפללו על רבי טרפון שלי. הוא כל כך מכבד אותי יותר מדי. שאלו את חכמים מה הוא עשה לך? היא סיפרה להם שכאשר נקרא הרצועה הרצוע של הנעליים שלה בשבת, הוא שם את הכפות ידיים והוא הוא הלך, הוא זחל על הרצפה ונתן לי ללכת עד לבית. ענו לחכמים, אפילו אם עשה לך פי אלף מזה, לא, לא הגיע לחצי הכיבוד שאמרה, תורה לכבד אב ואם. שמעתם ילדים מתוקים? אפילו שהוא שם לו את הידיים תחת הכפות הרגליים, הוא עוד לא הגיע למה שהתורה ציוותה. אבל ודאי שרבי טרפון כיבד אותה כמו שצריך. גם אתם ילדים צריכים לדעת שצריכים לעשות נחת רוח לאמא ואבא. שהאימא אומרת, סדר את החדר, צריך לסדר את החדר. שהאימא אומרת לבוא לאכול, צריך לבוא לאכול. כשאם ילד, ילד טוב בבית ספר, צריך להיות ילד טוב. אתם יודעים למה? כי זו מצווה גדולה לעשות נחת רוח לאימא ואבא. לכן ילדים מתוקים וחמודים, אני מאחל לכם שתהיו כמו רבי טרפון. תדעו איך לכבד את אימא ואבא. אשריכם ילדים מתוקים.